שלום, אנחנו נציג לכם את הפרויקט גמר שלנו שיעזור לעיוורים למצוא חפצים בחדר בקלות ובמהירות. בואו נראה איך זה עובד. אחרי שראינו הדגמה של המערכת, בואו נבין ממה היא מורכבת. אז המערכת שלנו בעצם מורכבת מאפליקציה לאנדרואיד, שזה משהו מאוד נגיש היום, ויחידת תקשורת זעירה, שצריך להרכיב מראש על חפצים שיכולים לשנות את המיקום שלהם וחשובים לנו, כמו למשל שלט, מקל הליכה ועוד. אז איך זה בעצם עובד? אוקיי, אנחנו ניקח את הטלפון ונכוון לכיוון יחידת התקשורת. כאשר נלחץ על כפתור ההפעלה, הפלאפון ישדר, שימו לב, הבזק של פנס. אם שמתם לב, יחידת התקשורת בזמן הזה שידרה הבהובים של לדים. בואו נראה שוב, שימו לב. אוקיי, כל יחידת תקשורת משדרת סדרה ייחודית של צורות שמאפשרת לזהות את החפצים השונים. לאחר מכן, הטלפון נותן חיווי קולי על כל החפצים שנמצאים בפריים של המצלמה, ובאמצעות כך לזהות את החפצים. כרגע יש אב טיפוס שמשמש לשימוש ביתי, אבל תחשבו על השימושים שיכולים להיות לזה במקומות ציבוריים, כמו בתי ספר, בתי קולנוע, בתי מרקחת ועוד. תודה רבה.